بلاي ماك وغاب المهم امال ايه كلو صوت منك كبير. كحل يا اخي. يلا No, imaš lome tom teme, to se zemo temač. O, sof, sof. To se random, ne mata, bo sof. No, ma raka nahnu, bre. Ze raka nahnu. יאללה, עשיתי מה זה, לא מוצא אנשים, הרציני? שבדיוק בינתיים מסתכל על הרעב. בינתיים תעשה משהו. בטענות קניתי את ה-XR 2. קצת גרוע, הוא יורד. אני לא אוהב את זה, אני אוהב דוך. שהוא יירה. אם הייתי יודע שהוא לא, שהוא יירה, לא נורא. סוף סוף מצא אנשים. למה רק אנחנו? מה ארבע אנשים? זה קצת. לא צריך לקחת כאן, נשים תן דד מאץ' וזהו. חייב למצוא. איך הולך הזומבים פה? הזומבים? פשוט עושה מפת זומבים, כאילו... זה קשה, אבל... אתה נגד זומבים? בוא אחרי זה. סבבה. או, איזה רמות גבוהות יש פה. כולם נראה לי עם רואין. גרביית הספייקס. I come to play, איזה שם. איזה שם טוב אבל. בוא שחק, אנחנו מרשים לך, בוא. הוא תן לב מאץ', חלום. זה מה בחר מוקלט, תראה רק אנחנו במפה. מה קרה פה? תראו אותי. איזה יפה אני, אה? אני יודע רגיל. ידע, עוד לא עמקת הרבה, צריך לעשות הריגות ואז אתה מקבל חליפות וזה. עוד פאק. זה, אני לא סובל את המפה על זה. בגלל זה אני לא סובל את המפה הזאת. ראיתי סרטון שמשמעות בין המפה הזאת בפתח שנה, אבל לפתח של שלוש, אני גבוה אני אמרתי. הארדקור יותר קל. הארדקור סטריות אתה רואה גביר אדם. מה? איפה? פאק. הוא לא רק יפך, אתה יודע, זה זמן להרוג. אני לא מוצא אנשים, הם מוצאים אותי. הנה, יש פה מישהו, פאק! היה יכול להיות שתי הריגות אם לא הייתי עקום. אתה עונה סנייפר יש לי סתם טוב. סוף סוף. לקחתי לך אותו נראה לי. עוד זה נפלתי. Fuck it. Wow, what's your shit, Ramon?
אז הצלחתי להרוג ברצף ארבע? סתם, לא הייתי רימון, מישהו מת. אתה יודע שאתה יכול להדביק על אנשים רימון. רק שלוש ברצף יש לי. לי היה ארבע ברצף והורידו אותי. אני בקושר, אני בקושר. מה? תמות! זו אני, מה הם נופה? לחיים? אז נראה לי לי אפשר לזה, כשאני אתן לי כזה משהו. וואהו! מסכן הבן אדם. הרסתי את מי שהרג בך. מה פאק? What the hell? Bro, you can't just get out. You might have been something. נו תמותו עם השוטגנים שלכם. זה שוט יש לה. מה? או שיט, שכחתי שאפשר לראות דרך הקיר. אני אלציג את הרונה שלי לרמה 4. שלי רמה 11. איזה עקומי. וואי, אני אחד הדביים, קפצתי בטעות מלמעלה. אה, לא צחק. אני באתי להרוג אותו, ואז לקחו לי אותו. אה, הטילים הרגו אותי. איך? סונד, סונד. אני לא אוהב את המבט הזה, אני אומר לך. על 10 או 14, זה סקור גרוע. 5 על 8, אתה מדבר איתי? אה, עזוב. הבנתי שאני לא כזה נועש בחיים האלה. תמות כבר! וואי, מחפנים שלמה על בן אדם. אתה אין לך סיבה, אני חיסטו מספיק את העולם הארבע ושהוא רגעי. אני על 11-15, מה? וואו, האינטרנט שלי גרוע רצח. טוב, בגלל השידור. טוב. עמותו! זבלים. שונא שזה קורה. איזה תפוק אני. מה, כפיל של מישהו הרג אותי. אה, זה הרובוט שמתחפל כזה. הוא נהיה כפול. איירין. יארין? אה, מה קורה? מה? לא? כן, שם. אחת עוד 19, פאק איט. וכמה אתה? 5-12. זה 3-8. טוב, אתה לא הכי גרוע פה. מה? זה חדוין. חכה עוד לא.
מישהו רמה 12, עבדת 3 פעמים. מישהו רמה 50, גם עבדת 3 פעמים, אבל בית 12. או, מסכנים. אבא. נפל לי אוזניה לרגע. יש, פתחתי את הטנק. מה אתה רוצה? אני בפרסטיג', אתה לא. כן, תעשה מהר. איפה הטנק הזה? כנס כבר, איזה לוח בחרוי משלי, הנה אתה. אני לא יכול להזמין לך. בסדר ג'וין סטיישן, מה אתה אידיוט? טוב, בואו נכנס אליו. בואו נכנס אליו ונווה. איך? אין לי איתו בחברים לראים. תעשה דומיליישן, איך קוראים לך, ירין? אני רוצה לפתוח את כל הבגדים שלו וזה. או אני נכנס לבאמצע, זה באת? פוק. איזה עקום אני. פאק! אמא שלא מתה. מה זה יש? מה זה יש? זה בן זונה. איזה פאסיס? אה, לך, לקחתי לך. כן, זה... וואו, וואו, וואו. עוד פעם אסיס, יהיה כלבים. תשמע, אני על 1-7, וואי, זה מאץ' גרוע. אתה
מה אתה רוצה שהם יעבור אליך מקדימה יגידו לך בא לי להרוג אותך? פאקי בן סונה איזה כפריף, ראו לו רק את הראש מהמסעים שלי. איך בואו תשתלטו מה פאק יש גרדיאן, איזה שם אותו. כל זה ניתרנו, אז את באים? וואי, 1-14 מקווה שעכשיו יהיה יותר טוב. מה, יש סיכוי זה כוונת עכשיו? What the fuck? דאבל קיל, לך האופולים מהפנים יתבעים. אה, איך הוא בא לי ככה מול הפנים? אנחנו צריכים להשתלט עליה מן הסתם בשביל לנצח. הם פרקו אותנו, מה אתה רוצה? חכו דקה. אתה אומר לאחרים קמפרים?
דאר מאחור אחד, דאר. הבן אדם רואה שאתה שם, בא לך מאחור. מה הוא שם שם משינגן הזה ואי אפשר לעבור? רוצה לראות איך אני משתלט? אה, בעצם, לא, לא צריך להשתלט. אני קם פה, לא רואה את הבנס לא, לא! פאק דאבוי. תמות ימין! דווקא היא הרגה אותי עד שהגעתי לשם. בואו נתקמפר טוב, בואו. חכה נווה, איפה אתה נווה? יש איזו הורדה סוף סוף. קומבק, יאללה יאללה יאללה. הוא קלט אותי ואני קלטתי אותו לזרות. ידעתי לברוח. גם מטוס וגם רובה עליהם, מה אני יכול להכניס? גם מטוס וגם רובה. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? שם אחר הזה הוא נעשה משהו מסוכן. אתה לא מסוכן אלי איזו פוקי, זה מזל. מה אתה רוצה שנעשה? איזה רגע הרוג אותך, נכון יאמין? זבל. רק 52 מטר 22, זה רק 45 מטר 12, הוא יותר טוב. אבל הוא לא כזה טוב, הוא רק 52 מטר 21, ויש פה אחד שרק 45 מטר 12. מה שלך, אני הכי טוב, תראו. אנחנו רואים לאט לאט התחלה ירין, יש לך את המשחק חודש. חודש, זה לא שיש לי את הכולה חמישה ימים. בציניות, יא אידיוט. גראב את הספארק, טוב בוא נעשה את זה עכשיו. פאור רנדום. בוא נעצב לי קלאס טוב. אין לי עוד מקום. בוא נעשה משהו טוב. נעשה ככה. אופה. תגיד שי, התואר שמפנה האחרון, איזה כאילו... איך אתה תוק בפנה לעביר, מה הוא עושה?
מה? האיש לפני האחרון, מה רוצה? אני קורא את זה. הוא יכול להיות שקוף ויכול לתקור אותך. זהו, זה הקורא שלך? כן. אני נמכור לי. תאמין איך הקורא שעושה הכי טוב. בא לך מי זה הכי טוב אחד, הוא נפטר מהלאביות. לא אהבתי אותו. לא אהבתי אותו. הוא הכי למה הוא עזב? זבל קאטה, הוא בא אומר שכן לך ואז זה בקונטרול שחר, אז הוא נניח לפרוב בא לי להתקמפר כמו שלא התקמפרתי בחיים, יאללה שמע, הרגו אותך עם רימון, אתה נואש מה מתתי חמש ולא רק זה עשבת? בפוק הזה מתקמפר, תארו אני מתקמפר והורגים אותי זבל זבל שימות תשמע עובד טוב לרחוק אה? שיט חרג אותם לא מנך איך זה בן אין לי כל מחור אתה תזורם מת אחי הוא מת שמע איזה קמפר אני יישבר חלן דפוק אמור להרוג אותו הוא נעבור לו מאחור איך? אפילו לא פגעתי בו איך?
לא, אתה תירוק פה מישהו. אני לא אוהב את קמפר. לא, ואתה מי שישמע, טוב. אתה יותר טוב ממני סבב, אבל אתה משחק אותה כאילו אתה יודע מה. אני לא אוהב את קמפר, והיה אבא שלך מטומטם, אני לא מטומטם. הכי מסריח שלי בעולם, תראו. הכי מסריח, אוו, וואה. אתם שמים לב לרמה? סתם, מה זאת, אתה מתחיל. נו, אז מה אתה אומר על הבלק אופס בינתיים? סבבה, וזהו, תשאיר. עכשיו, חכה עוד קצת. מה? אה, לא, שי. אה, מי זה? זה אני, תום, אתה לא זוכר? לא. אני יכול להביא אותי? בסדר, אתה מהכל עשיתי, אני לא זוכר אותך. אתם משחקים? כן. מה זה הדברים האלה? כדורים של בן אדם מזמין. או יא, פיצוץ אותו. לא! פאק. אה, בן אדם מזמין, אתה זוכר אותי. אין לך כדור. כדור לכאב ראש הטמבל. רוץ מהר, רוץ מהר! אידיוט אני! What the fuck? בא אליי כדור מול הפנים ולא מתתי. אתם ביחד? כן. למה רק אני מדבר? שאני יקוף. על התוצאה שלי. אה, וירין? ירין מת. מה? הוא עשה לנו! הוא עשה לנו! כן, ראית את זה? כולם דקר. אבל... איזה טרף הוא. שונא את אבא שלו! זה עם מסקור 28. שונא את דודה שלו! שונא את דודה שלו! אה, כדורים! ונפלתי למטה. תשמע, זה כיף! זה כיף! בא לכם אחרי זה, נו? כאילו, נעצר מה שכאילו, אתה יודע. וואו, הרגע שלי! תעשו קבוצה, גם אני רוצה להיכנס. אנחנו ביחד, קבוצה, אתה יודע. יו, וואי. פאקי. אמא שלך מתה טנק טמבל. אה. Oh,
תקורני איכסה. מה, שעה אני יורב בטנק, שעה. פאק. יש ירין אחרון ולא אני. ירין תרציני. תראה איזה הריגה עשו לך. שלוש הריגות, וואי, איזה טוב אני. אתה תותח אחי. תשעים הריגות לשלוש הריגות. אגב איזה מקום אני, פאק, אני מקום ראשון. עד שהייתי מקום ראשון. בכלל זה עם השבע, עשרים ושתם עשרה. טוב, אני עושה כולם על כולם. אני מתקד יחי גבוה. לא, רגע, רגע, בוא, אני עושה משהו קטלני. אתה מתחיל עכשיו קבוצה או לא? כן, בוא תקנה. יאללה, נו מה. אבל רגע, רגע, עצו כולם. כאילו בוא אליי. לצאת מהמאץ'? כנסו אליי, כי עצו מהמאץ'. אתה לא חייב לבוא. אני בא. לא, אתה בא, יארין, לא חייב לבוא. אני רוצה, אמרת לי לבוא. כן, בוא. לעשות לך ג'וינט סשן? כן. על מי? שי ג'י שתיים עשרה. נווה, בוא גם אתה. נווה! אני... אין, זה לא נותן לי. מה? אז תומר, סלח לו. מה? סלח לו, תומר. איך? תשולש. זה אומר לי... זה אומר לי שזה פול. בסדר, אז חד תשולש, תומר. תכנס עוד פעם. שנייה. אני נתן איפה. מה? What the fuck? נווה. זה מראה לי שאתה לא בחברים שלי. מה? אבל הם כן. לא, כן. רגע. אני רוצה לשלוח לך, זה עושים לי סנט פרד ריקווס. לא, אני רוצה לעשות משהו, ירין. אני לא רוצה מאץ' ככה באונליין. אני רוצה לעשות מה שעשינו אותו היום. חכה, אני מחכה לירין וזה. חכו, כנסו אליי שוב. לצאת, יצאתי. עכשיו נווה, כנס אתה. להיכנס? נווה, נווה רק. אני נכנס לירין. כנס. לא ודרו, פול. טוב, לא יודע מה אני אגיד לכם. טוב, אני אכנס לנווה אז. אני נווה בקיצור. חכה, חכה, אל תתחיל שעה, אני נכנס אליך. אני לא יכול להתחיל, נווה יכול. אבל נו, כנסו לנווה. לא עובד, פול. מה, זה רושם זה לובי is not joined by. מה אני אגיד לך? כולם בפנים? כן. מה הטמבל? מה זה הבעיה שלי? למה נראה? צא מהבלק אופס ותחזור. הנה. הנה. נווה, יאללה, תתחיל. בוא לעשות. מה להתחיל? מה שבא לך.
עושה לי טים דגלו. טים דגלו? כולם על כולם. לא, לא, עשיתי טים דגלו. תעצור את זה, תעצור את זה, מפה מאפנה, מאפנה. אנחנו ביחד? פשוט מדהים המדינה הזאת, אומרים לכם מפה מאפנה ואתם לא עוצרים. הוא המנהל. נו, הוא יכול לעצור. בסדר, לא נורא, נשרוד. בסדר, נראה. אם יש על ארבע, אם אנחנו נפסיד, הוא רואו מוזיקה שלנו. מי אמר? אה, תדאג, בסדר. אני לא דואג, זה הרגעת אותי. זה טים דנואץ', אה, מה הבעיה? יאללה. וואי, הורידו אותי. לא יפירו אותך. מה, כל הזמן הזה שחלתי להחליף מה זה, מה זה? זה היי. וואי, מטורים. אה, אני יותר. מה? אני צריך לנו לפעור בה. יש, דאבל קיל. פאק, עוד מה טריפל. יוהו, אתה צוחי. איפה הם? מה אסיסט? נגנב לי, אבן זונה, ירין. לא, נפלתי. בן זונה! מה? חרג אותי הזאב. בן זונה סנייפריסט. רציתי להרוג אותו, לא הצלחתי. וואי, אני סנייפר. לא, אותי הוא הרג. פונה אותם, אתה יודע את זה? בוא בוא מפה, נווה, בוא מפה, נווה מאחוריך. מאיפה אתה? בוא. מאיפה? פי, מה? בוא תראה איך הורגים אותם עכשיו. וואי, זה מה? תמיד, עד שהגענו, הם לא פה, הרגתי את מי שהרג אותך. מי עקף אותי? יש. מה? הם עוד פה? בלילה פי, טוב אתה. אין פה אף אחד? תראה, תראה מה יש פה. זה בית הפוך. איזה בית? לא מוצאים אותם בשביל. תסתכל לתקרה. מצאתי את המחבוא שלהם, בואו בואו. הם מתחבאים פה. אתה רואה את התקרה? תקרה, בית הפוך. אתם מדברים איתי על תקרה. לא, כן, אנחנו בתוך בית הפוך. הורדתי אותו. זבל תמות! הורדתי אותו שוב. יא.
מה? לא הרגתי אותו. 13-10. פי! איזה יופי. וואי, מתחבים פה בארמון הזה. חכה, תראה מה אני עושה. מה אתה עושה פה, ירי? זה היה מאחוריך, ירי. מה ירי? תזהיר אותי שיש שם אנשים. שענת עמד שם, איך שבאתי לצאת והוא מרגו אותי. Yeah, baby. I'm going to live it. Why, right here. Hey, I like this bitch, I'll go to her. As a glitch. Hey, how's the vlog? בוא נתשמעו אחד הסקורים נהיה לי פה. איזה יופי. מה איזה יופי, תומר? הייתה איזה הריגה איפה שריגה. חפתי את החרמון הזה, ואז הוא בא להסתכל בחלום והורדתי אותו. הוא הולך, סריקו אותי נביאו. טוב, בוא נכנס למטה לשני, יאללה. זה אותך סחפו. פאק יו, ירין. יש. עליו ירין, הרגע האחרונה. כן. תשמע, אתה עקום, אה? מה זה? איך הוא הפך לעשן? כולם אותו חליפה. Back the bull camp. Back the bull camp. שמונה עשרה, חמיש עשרה. סבבה, גם טוב. יא, תתחיל. זה מתחיל לבד, ידיע. פחות. עוד אחד, מה? נתחו גם את זה בגלל. אין, הדאבל אקפי של הרובים לא נגמר. כן, זה יותר משבוע כבר. בטבום. מצטרף מישהו. יופי, שווה עכשיו. אלינו. Let's get back.
אוי, נהיה את המפה הזאת. כן, מפה טובה. מה אתם שולחים רומנים כמו זה דמיים? וואי, הורדתי אותו. זה לא ראיתי אותו. הורדתי סנייפר ומדתי. כיף, וירק לי את התחת. סי השבונג בהריגות, בום מת. שט, אני בגליץ'. מה? הייתי בלאגים. דאחי, אתה עובד איתי. לא, נפלה לקר פקאג' ואז כאילו נפלתי מתחת לאדמה. מי עם הקושי? עכשיו את יורדת, עכשיו! שהייתי צריך להרוג אותך לפני שנייה. מה זה פה חוזר לחיים? יש אחד שחוזר לחיים. לא באמת, הוא חוזר רגע לחיים. נו כן, יש אחד, בן אדם שחוזר לחיים. מה, שהורגים אותו פעם אחת והוא חוזר לחיים? כן. זה אפשרי. ככה עשו את הכוח שלו. הוא הכי שווה? לא. אני אוהב את מי שאני איתו. כאילו גם הוא שווה, כן, הוא טוב, אבל אני יותר אוהב אותו. היה מישהו ששכב? חשבתי שהוא גופה באלוהים. כן, ככה זה יותר מינימוסים. נו כבר, איפה אף? יופי, סוף סוף. הנה, אתה רואה למשל מה שיארין עשה עכשיו, הוא חזור לחיים. יארין הגנב מת. מה זה, איפה אף? Wow.
איזה בלגן היה פה הרגע? כן, איפה שהרובו. כן. הורדתי אותו והרגו אותי. בן זבל. אמא שלו לסבית. לא! באתי לשחרר עליו את הכוח ואז הוא הרג אותי. גם לי זה קרה, הוא הולכתי באוויר ששחרר את הכוח. מה? הוא לא קרוב הוא חזר לחיים, אין זונה. אני לא קיבלתי על זה הרגע. אופה! בלוי, תפסתי איזה אחד מתכנן משלוח על המבילים. הרגתי אותו. אז מה, אם הרגת אותו, עדיין יכול לשלוח דילים. אבל הרגתי אותו, לפני זה שלך. כן, אבל עדיין הוא יכול. זה יודע שהוא יכול. אז מה אתה רוצה? מקום שני. עוד פעם מקום ראשון, די נוסי. הוא עם האפן. בטח שהוא גרוע. בלק מול. וואו, תראו. מה זה? ראית מה עשיתי? כן, כאילו שתחוות. כן. איך עשית את זה? בחצים. עושים בחצים של השרת? כן, אבל נראה לי אתה צריך לקבל את זה מהבלק מרקט. יש לי את הדבר הזה שהוא עושה. מה שאמרתי מקודם, שהוא אומר איזה מילה, אבל זה לוקחים בחצים? לא, זה הוא אומר לבד. רק שאתה מקום ראשון הוא אומר את זה. אם עליתי רמה. אני אותי פה עולה. בלאק בוק, דאק אלו, דאק אלו. דאק אלו. איך אני שם צבע על הרובה שלי? משולש. לא הוא אומר לי שאין לי. קיבלתי, בעצם. יש קומביין סוף סוף. תראו עכשיו את הכישורים שלי. לא. מי אמר לשתוק? אני אשבור אותו. נראה לי הרובה! אופה, מיכאל ספארו. איך אני מתאבד? עליו דאבל קיל. אז הם כבר על ההתחלה. ועוד עליתי רמה. ועוד רגע כמעט. עליתי רמה ברובה. הוא לא מת!
שלכם, אז לא, שנייה, מה אתם יודעים, אתם יודעים מזה? גם ארצות הכל הבדיקי, גם הוא היה יותר יפה. מה פתאום? בטח ש... מה לא רואים שארצות? אני דווקא אוהב שהם שיפרו אותו יותר טוב. לא, הוא נהיה יותר מדי כזה רובוטים. כי זה עתידני, זה 60 שנה אחרי הכל הבדיקי הקודמים. אז מה זה שווה? מה זה שווה? נו, איפה אולי זה זל, רובוט זל? אני לא מוצא אנשים באלוהים. אני כבר רק 97. מה, הוא חזר לחיים? כאילו, מה זה, הוא חזר לחיים? וואי, זה מעקבין זה. שמעו, מה עשיתי להם עם המהירות הזה? אתם לא מבינים איזה טוב זה. זה לא, זה תלוי איזה בן אדם אתה בוחר בהתחלה, אחי. יש מיל שלוש על זוות. איך אני מקבל את זה? תלוי איזה בן אדם אתה בוחר. אני בחרתי את הבן אדם הראשון. מי זה הבן אדם הראשון? אתם מקלות האלה שהוא קופס ואז הוא עובד? גרביטי ספייק. נו, איזה כוח, איזה מהירות יש? יש לו עוד כוח של מהירות כזאת. תקני אותו, יא אידיוט. אני איתו, יש לי אותו. נו, אז תקני את הדבר השני שלו, יש לו שתי כוחות לכל בן אדם. מה אכפת לי? לא להביא עוד טובות מקרוב. שי, גם אני ראיתי אותו. בוא נראה מי ההרוג אותו ראשון. מה הוא נהל? הוא פה בדוק. הוא פאק! בדיוק עשיתי מהירות, זבל של בן אדם. הרג אותי גם. ידעתי שהוא פה זבל שיחנק! תשמע, אני מכבד זוז! קוף דעתי בגויים. נהנה, גרום לזה הזויים. תעזעת בחרון עד שיונים. حاسيل تقول اتي يونيم زاد زاد بتحنم شيل عسرهيل יו, יש פה אחד עם מגן, מה זה? יש לו מגן? לא! זה לא מגן, זה רובה. אה, זה רובה, תזי מזל, לא הרג אותי. הרג אותי, אז זה... 14-17, יו. צריך להרוג עוד, יאללה, לא, לא, לא. מה, מי הטמבל הזה? מה הטמבל הזה? בא הרבה מישהו, בא זו, בא... וואי, איזה כיף. תראו אותו. מה הוא עשה, לא ראיתי? לא יודע, כאילו הוא חופר. איזה חולה. Yeah.
הלאה, ביארי, 10-15. מקום שלישי, פעם ראשונה, ואמצע, לא ניצחנו. למה, יצאת? סיימתם את המשחק? כן, אבל יצאת? לא, אני אומר, אם סיימתם את זה, את הסטורי. אני כן. אני אעשה טוב עוד פעם, עוד שבוע. זה טוב? כן. כאילו מה הסוף שלו? למה אני אספר לך? סתם, אתה רציני שאתה רוצה לדעת? סתם לא. אז בוא אני אגיע לך. פריבק, פריבק! מה זה? השילת כל הסיונים זה על ביטחונם של ישראל עוד הרגע אחת זה על ביטחונם של ישראל אנחנו כבר משחקים, מה זה? איזה בשעה, מה? שעתיים. מה השעה כבר? תשע. עשר. שבע דקות לעשר. לא משחקים עוד, נו. שאלה יצרפו. מה, אני על מקס ברובה. אמן, קשה להרוג ככה, אין כוונת. איזה מין רובה זה בקמל את זה? קמבה. הרגע הבאתי, רובה חדה. מהניילון. מה, יש לך את זה עכשיו רוצה את זה אתם הקופסה? קניתי אותו מגיים סטיישן. קניתי אותו מבאג. השקשתי. טוב, מה אתה נראה לך אני משוגע? קנית אותו מסוני, הכי זול. וואי, איזה רובה! איזה רובה זבל! סתם. מילה אני נשאר איתו. ירין, לקחתי לך את הרגע, ירין. להתקל את כל הציונים. תראו מה זה עבודה של בן אדם. זה עזע את ביטחונם של ישראל. טוב, שלוש חמש. פאק יו ביטרס. יו, חוזר לחיים. מה? דווקא עכשיו הייתי יכול להרוג אותו טוב. למה יש שם עוד בן אדם? למה? יש! בוא לפה אם השלחנו תומתמת, יאול לו. יו, רק אותי החשמל הזה. אמא שלו נחנקה! אמא שלו מתה! אמא שלך נשרפה, זבל! וואי, מה זה יש לו לה? יו, אמא, יו. למה אסיסט אבל למה?
אבל עוד פעם הוא חוזר לחיים. מה, הוא חוזר לחיים לבד או שזה ככה? לא, הוא לא חוזר, זה הכוח שלו. הוא... אתה יודע, שאתה לוחץ שר אחד ואלך. תשמעו, פעם אחת לא ראה לי לא שאתה משהו בכוח שלי, כשאנחנו משחקים. אני השתמשתי בו 20 פעם והרגו אותי באמצע. אני שכח מזה, לא יודע, לא רגיל. אני גם לוחץ עם ריבוע לפעמים כדי להתגלגל. תגיד שנייה, אם אני מחליף שחקן, שאני אגיד לגמרי, אין חולי. לא, לא. אה, יופי. איפה היינו? איפה היינו? הנה, פעם ראשונה עכשיו הסתמשתי עם איזה והרגתי בשום. איזה ולהלוואי עליי. איזה הורדת מחסנית, הבאתי לבן אדם הזבל הזה. אוו, שט! סמקים, סמקים, סמקים. מה אתה בסכר הבן אדם? تلتلت كل اتيون زعزعت بتحنام شل اسرهيل ايم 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 ما شلو نخنقا יואי, הרי נזבל בגלל שהסתובבתי. הפסדנו. יבי, וואי, זה שמקום שני מנסה לעקוף אותנו. הפסדנו בפרש של קצת. אני לא אתן לו. מה אתה מקום שעון יפה? אין סיכוי שהוא לעקף אותך, אבל 16-5 מאוד דפוק. תראו, הוא מחפש לעקוף אותך. יש! אה לא, אפשר... די. אה, ראונד הבא יותר טוב. וואי, איזו הורדה. חשבתי תן לו הדשוט מאוד דפוק. זה הרג אותי 700 פעם הזבל הזה. תראו אותם ביחד. מה זה? ראית מה הם עשו? כן, עם הרגל. מה? טוב שנזכח לראות. זה דפוק קטע. איזה טמבל. תשמע, נווה, תראה איזה את הסרטון ואתה תבין מה הם עשו. רגע, זה היה עכשיו צלם? כן. החשמל. אני מחליף תמות. מי? תומר. תומר. למה ככה, תומר? בא לי גם דחת בקשר, ועד שאני לא משיג את כל החליפות אני לא הולך לחת בקשר. אוהו, אוכל מהבוקר לא אכלתי. מה זה המפה? עוד פעם המפה הזאתי? לא סובל אותם. למה זאתי מפה טובה?
לתקוף. צריך לרוץ בו הרבה. נו זה כיף. למי יש כוח יחוס על הרבה? אני... למה ירין הלך? מה אתם אומרים? אני אעשה פרסטיג' זה הנשק? לא, אני דווקא את המפה הזאתי. גם אני. איזה רובר. אוו דאם! גד דאם גד דאם. כמה אנשים בתוך הבית שימותו אמן? הנה עוד הורדה. בואו לבית ידביים. עוד הורדה. איזה בית עוד יש? הנה אני פה. תראה כמה אנשים היו שם. ואז עוד אחד אהב אותי. בית את החשמל. אמרת את זה. אני שומע שזה קורה לי. שמעו אנשים פה דביים. וואי, לא ראיתי אותו. זה קל להרוג אותו, מה אתה מבין? בואו תראו איך אני ארוג אותו עכשיו. וואי זה צ'וסק. לא, פאק, התחשמלתי. יש, לא מתתי. איך התחשמלת ולא מתת? לא מתתי. הנה, שמתי עוד חשמל. צ'וט, יפן. מה, כאילו נשים לו את המאמה. אחותה מתחשמלתי, יש למה לתחיל. אה, סוף סוף! כבר תמות. וואי, אין עוד חשמל, אין עוד חשמל. יואו, שיחנק כמן, שעה אני הורי והוא לומד. סנייפריסטים פה טובים. מישהו עשה פה דאבל קיל בתוך המים, אין כאן עדיין. מי ראה את זה? איזה יופי. מי ראה את הרגע שעשו עליי? לא רגע. Вот это вот.
אמא שלא מתה. מי ידע פוק שעשה את זה? וואי, אתם מוצאים אותם פה, מה זה? תעמו אותי. שי, אני מאחוריך. סיפור. חפש! וואי, לא הגעתי בזמן. הורדתי אותו אבל. שמע, אחי, בואי נגיד לך, חפש, צעקתי. אמא שלא מתה! רצחוק. וואי, הוריד אותי. הוריד אותך? זבל של דבר, שונא אותם. אתה יודע את זה שאני שונא אותם? היי, נווה. יודע, יש, הורדתי אותך. יו, סוף סוף אני במקום אחרון. נראה לי הפעם אני במקום אחרון. אה לא, אני במקום ראשון, יופי. למה הסתכלתי? לא, עכשיו אני רק אמות. וואי, איזה מזל היה לי. מי האחרון? אה, לא, אנחנו. איזה הריגה הביאו לו, מסכן. Get back the ball camp. הנה, אתם רואים את החליפה הזאת, אני רוצה להשיג. איזה, השמאלית או האמצעית או הימנית? האמצעית. איזה אפשר למצוא? תראה, הוא עושה כאילו יש לו משות. משות, עד, חפירה ידיד. וואי, איזה כלבה חמודת. יש לי כלבה חדשה, אתם יודעים? חדש. היה לי גם עסקי, שתי עסקי היה לי. אחד גנבו לי, אחד ברח לי. אני יש לי רגע יומני. יש לי גזעי. בואו נפתח קבוצה של כל הביוטי בוואטסאפ רוצים? יאללה סתם, אבל יש לי קבוצה, אני יכול להוסיף אתכם אליה. אז תוסיף אותי. אז חכה, חכה, אחוז, אחרי זה, אחרי זה, אני... תביאו את המספר שלכם אחרי זה. תודה, תמבוק. תודה, תמבוק. באיזה רמה אני יכול להביא את זה? וואה, ברמה 16, לא אגזים. וואה, בא לי כתוב צבע, ואין. יש לי שתי טוקנים של אונלוק, מה לפתוח? מה שאתה רוצה. תראו, תראו את השחקן שעכשיו איזה חתיך. מי שמסתכל עליו לא מפסיד. על מי? השחקן שלי. אין לי כוח. אנחנו אתה מפחד? מפחד, מה הקשר? מפחד לראות את הסרטן שלי. אני יכול לקבל עוד חליפה. באיזה רמה קיבלת את החליפה הראשונה? זה לא רמה, זה הריגות. כמה שאתה עושה יותר הריגות, אתה מקבל יותר חליפות. החליפה הראשונה, זה נראה לי, יהיו 50 או 100 הריגות. אוקיי. back and book בוא בוא נבחר את המאגוש. מאגוש? מאג צוקי? אין כמו עוד יש לי מאג
מי הדפוק ששלח בזוקה? אני סתם שיאמר לי כאילו עוד זמן שאני אשלח איזה יופי, איזה יופי, איזה מתקופה. מי הגנב? אני קיבלתי שתי אסיסטים. אז גנבו לך ולי. לא, לא, אל תתאים את המאג. מה זה מופע הזאת? פאק, מגרדת את היד בטירוף. זרו מאחוריכם. דאק בום, דאק, דאק, דאק בום. בא לך לסתום את הפה כבר? איזה ארזה באמת. חפרת באמא. של הביוקר. איזה עריגה של הביוקר. תשמע איזה מקום של עניים. תשמע, נראה לי זה עזה לפני. מה, לא נראה לכם זה עזה לפני שפיצו אותה? זה נראה לי גם קצת אחרי. לא, לא, לפני שפיצו אותה, אחרי זה נראה יותר גרוע. תמות זבל של דבר. לא, מה? עוד חיים שלי רק איטאץ'. אמא שלך מתה, לא יכולת לעשות את זה לפני זה? מה, נו איפה הם? לא מוצאים אותם. הם פה, הם פה כולם. הצלתי מישהו. הצלתי מישהו, הייתם מאמינים שהצלתי מישהו? פאק! נכון לדי פאק. אני משתמש בשם בדוי, שי מיימון. אז איך שנות את השם שלך לשי קול אוף דיוטי? מה? אז איך שנות את השם שלך לשי קול אוף דיוטי? למה? כי אתה שאי GTA, אתה משחק כל אוף דיוטי, זה לא הולך לך. אני יודע, איזה בס השיב שעשו, נדפקתי עם השם הזה, כמו זה אידיוט, עשיתי שאי GTA 12. כי זה השם היחידי שפעל. ניסיתי שאי דה קילר, שאי דה קינג, שאי דה טאם טאם טאמבל, גם זה לא עבד. גם עשיתי שאי דה סטופד אסול. היית באמת חייב לעשות איזה למה אתה ביטי, כאילו אתה משחק להם ביטי. אה, מה אני אעשה? זה הדבר היחיד שפעל. אוי, איזה קפיצה אחת אני מגיע, איזה כיף. תשמע, איזה טיל אני, איזה טיל, טיל אני היום, טיל טיל. אני טיל טיל, אני טיל טיל, נו, תהרוג אותה! אה, אתם רואים התחרדות? כן. גם טיל טיל הוא מהמאות המיליון. איזה מצחיק, גם מהמרות המיון וגם בישראל. כן. יאה! הוא לא חושב, רק היה במרות המיון, לא חושב בשביל. איזה גנב אתה שי? כן, אני יודע. קילטי לא מפורסם, רק היה במרות המיון וזהו, אז אמרו כאילו סלב. היה בטלוויזיה, אז אני אקרא סלב, מה אתה רוצה? וואי, מישהו דקר אותי עם סכין. אתה רואה כזה מרואיין בחדשות, סלב, אני סלב! למה הורגים אותי אבל? סתם. למה לא? כן. למה זה כזה להגיד אותך? זה כמו יערין, הם באים לי מאחורה, באים לי מאחורה. מה אתה רוצה פה, יבוא לך מקדימה ויגידו לך בא לי להרוג אותך? נראה לי הוא רוצה גם שישאלו אותו אם טוב לו שנהרוג אותו. שעתיים ברבע אני מתאים את הרובה בסוף באו לי מאחורה, זבלים. טעם אותי.
מה זה איפה היה? מתו, לא יודע, שעה אני מסתובב פה. אמא שלך את הבית. אה, פשוט סתם פשוט. מה הוא? בלד נחו, מה אתה תראה? זבל, מישהו דקר אותי. וואי, לא ראו אותו, הוא מסתובב בקיר. זון, איך הוא הביא אותי? יש לי התקף לב באלון. אמא שלא מתה היום. שי, אותי ואותך ביחד. אין להם לב. לא תפקים. קמפרים בתוך איזה בניין ולא יוצאים לך. הנה הם, הנה הם, הנה הם, הנה הם, הנה הם, הנה הם. תמותו! דאבל קיר! אין פה אף אחד עוד, לא. עכשיו הם בצד השני. אני הלכתי אליהם. והרגו אותי, כרגיל. די, אמא שלא מתה, תראה איך הוא בא אליי, זבל של בן אדם. תראו, תראו איך הוא בא אליי, תראו. תראו איך הוא בא אליי. איך, אחר כך אחרון? כן, תקלו איך הוא בא אליי. ראיתם זבל איך הוא בא. ראיתם איזה קרחת יש לי? שבע עשרה, סקור טוב. איך מקור רביעי? לא גרוע, אבל טוב. איך אני רואה את הרגע שלי? טאץ' פד. אחד זה... הטאץ'. לא. לא רואים את המשחק, כאילו את מה שאמרתי, שנפתוח חליפות. אה, תלחץ שם משולש איפה שאתה בחוף שחקנים. יאנו, תפתח קבוצה בוואטסאפ. אה, תוסיף לנו. קיבלת בום פר. חכו איפה הטלפון שלי. הנה הוא. הוא ומשולש. מהריבות. אז אני... קשה. וואו, נחשו כמה רגעות יש לי. מה המספר שלכם? תרשום את שני, אתה רושם? חכה, אחרי הסרטון. אחרי הסרטון. כן, איך נדע שלא יבואו לי פדופילים. איזה סרטון? אני מצלם סרטון עד עכשיו. אתה יודע מה היה לה, אני אעצור. אין הרבה זמן כבר. רק אני אשפר פה משהו קטן. יאללה, עצרתי. ביי כולם, להתראות.